הגעת אלבונות, אני צריך לספוג אלבונות, אני אלבין בין המולבין. ספיגת אלבונות. האם מותר להעליב אנשים? ודאי אסור להעליב אנשים. זה איסור תורה שנלמד משני פסוקים. פסוק אחד הוא לא תונו איש את עמיתו. הונאה, יש הונאת ממון, אני מרמה, יש הונאת דברים, אני מעליב אותו. ויש עוד פסוק, הוכח תוכח את עמיתך ולא תישא עליו חטא. אפילו כשאני עושה מצווה גדולה להוכיח את השני, לא לעשות את זה בצורה מעליבה, אבל בלי שזה מצווה, קל וחומר אם אני לא מוכיח אותו אלא סתם. אם כן, אסור להעליב. כתוב, מי שמעליב את השני שופך דמים. המלבין זה חברו ברבים, שופך דמים. למה? יש אומרים, הוא הרגת אותו. איך קוראים לזה? רצח אופי. ויש אומרים לא. אתה מקצר את חייו. במקום לחיות 70 שנה, 69. העלבונות הורגים אותו. כפשוטו, קצר חייו. אחרי זה מאוד חמור להעליב אנשים. אתה לא יודע להוכיח חבר בלי להעליב, אל תוכיח. אתה לא יודע. אתה לא יודע לשחוט, אל תשחט. אתה לא יודע לנהוג באוטו, אל תנהג באוטו. אתה לא יודע, מה נעשה? אתה לא יודע לרפא חולה, אבל הוא חולה, הוא חולה, הוא מסכן, הוא סובל במדבר. אבל אתה לא רופא, עזוב אותו. אם כן, אבל אם מישהו מעליב אותי, מותר לי להעליב אותו בחזרה. ספר החינוך שין למד ח', אני לא יכול ללכת לבן אדם סתם להעליב אותי, אבל אם הוא מעליב אותי, אני מעליב אותו. למה? שני נימוקים. א', כדי להגן על עצמי. אם הוא מעליב אותי ואני סופג, אז הוא ממשיך להעליב. בסוף אני אומר לו, תפסיק אידיוט. אז הוא מפסיק. מותר לאדם להתגונן. כמו שאסור להרביץ לאנשים. אבל מישהו מרביץ לי, אני יכול להרביץ לו בחזרה, שיפסיק להרביץ. נימוק שני, התורה לא ציפתה על האדם להיות כאבן של ההופכים. מה, אני אבן? שמעליבים אותי ואני סופג סופג. אני לא, אדם לא צריך לרדוף הנאות וכולו. אבל אדם לא רוצה שיעליבו אותו, אז מה? אז הוא נורמלי. כמו שאני לא רוצה שיעקו אותי, אני לא חייב לספוג שיעליבו אותי. אז אתה אומר לי, טיפש. אני עונה לך אינסטינקטיבית, אידיוט, גמר. לא עשיתי שום דבר רע, לא יזמתי, וכו'. לכן, מי שמעליבים אותו, מותר לו להעליב בחזרה. א', כדי להתגונן, ב', כי אדם לא חייב להיות כאבן של ההופכים. כלומר, כזה אדיש. אז מה זה שכתוב הנעלבים בין המולבים? שומעים חרפתם בין המשיבים? זה מידת חסידות. זה חומרה. יש דברים שאדם חייב, יש דברים שאדם מחמיר. לא חייבים להחמיר. לא בכשרות ולא בשבת, וגם לא בזה. רואים גם מהסגנון. הנעלבים בין המולבים, שומעים חרפתם בין המשיבים, עושים מאהבה ושמחים בייסורים. וכי אדם חייב להיות שמח בייסורים? לא, זה מדרגה גבוהה. עליהם נאמר, אוהביו, כצאת את השמש בגבורתו. לא כתוב אתה חייב. אוהביו, כצאת את השמש בגבורתו. הנעלבים בין המולבים.
יש גם מצב באמצע, אומר ספר החינוך, סימן שין למתחת. להחזיר את האלבון על המעליב. אחד אומר לי, טיפש, תודה רבה, וקרוב אצלך. מטומטם בן אידיוט. נעים מאוד, משה בן חיים. הבנתם את הבדיחה? כאילו הוא אמר על עצמו. טוב, אתה יודע שאתה נבלה? לא, אבל לא כולם כמוך. זאת אומרת, אני מחזיר לו את האלבון. זה משהו באמצע. יש הנמצחן ביניכם, יש הנעלבים מן המולבים, יש שמחזירים אלבונות, ויש מתחמקים ומחזירים לו את האלבון בחוכמה. מה? איך אפשר לקרוא לזה? לסוג האנשים האלה? באמצע. באמצע. אמרתי, מחזיר את האלבון בחוכמה, כן. להחזיר זאת אומרת שהוא יתעזבן יותר. שהוא? יתעזבן יותר. שהוא יתעזבן, מה אכפת לי. זה של האחר, זה לא קשור לנושא. ברור שאם בא נאצי אומר לך טיפש, ואתה אומר לו טיפש, הוא אומר, כן, עליך מחסנית. אבל זה נושא אחר, לא על זה אנחנו מדברים. כמו אחד אומר, אני לא מפחד מאף אחד. הוא יותר חזק ממני, 4 פעמים. אבל אמרתי לו מה שאני חושב עליו. והוא לא ניסה להרביץ לך? לא, סגרתי את הטלפון. לא על זה אנחנו מדברים. זה ייתן מכות. אז זה עניין של תועלת. המלך אומר, אתה טיפש. כן, אדוני המלך. אתה לא תגיד, אני דווקא חושב שהמלך טיפש. אמרת את הקריירה, אז זה לא קשור, זה פיקוח נפש. טוב, נחזור לעניינים. אז הוא אומר, הדין מותר לך להחזיר. מה, להחזיר בחוכמה? אתה לא מחזיר לו, אתה אומר לו, כן, תודה רבה, זה מראה לו ראי. הנה, יכול, אתה רואה אותי כמוך, כן? ודבר שלישי, אני אלבי ולבולבי. שומעים חרפתם ואין המשים. למה? למה שאני אחמיר? דבר ראשון, אני לא מתלכלך. אתה מלוכלך, אני לא מלוכלך. איך אחד אמר לשני? הייתי יורק עליך, אבל אני לא רוצה להחלך את הרוק שלי. אני לא זכיר לרדת למרמה הזאת. איך אומר הגאון וילנה? זה כמו אדם שמתנקה מלכלוך על ידי לכלוך. איזה לכלוך יותר מלוכלך? לספוג אלבון או להליב? להליב, אז מה אתה עשית? הוא אומר משל, אדם נלחם עם אדם מרוח צועה. אם הוא ינצח, אוי ואבוי לך. וגם אם אתה לא, אם אתה מנצח, יצאת מלוכלך. אני לא רוצה להתלכלך. אני לא, איך קוראים לזה? אני לא יורד לרמה הזאת. משהו העליב אותי, זה לכלך אותי, נכון. אבל אם אני מעליב אותו, זה מלכלך אותי עוד יותר. לכן אני לא רוצה לרדת לזה. אם אני מוכן לספוג את האלבון, אבל זה ממלא לי בלב טינה או שנאה. זה משהו אחר. זה יותר חמור לשמור בלב מאשר זה. מי שהוא מעליב אותי, אני מחזיר לו. לשמור בלב זה חמור. אז צריך לשמור בלב, מה? אז זה מסכן, טיפש, מעליב. אז מסכן. האדם הזה. גם דוד המלך, שימי בן גרה, הוא מביא ספר חינוך במקום אחר, ולא תיקום ולא תיתום. שימי בן גרה על החומה בזמן מרד אבשלום, מקלל ומסכל על החומה. אמר רבי ישי בן צרויה, אני אוריד את הראש לכלב המת הזה. אמר דוד, עזוב אותו, השם אמר לו כלב.
מה זה השם אמר לו כלל? אסור לכלל. דוד אמר, מגיע לי שיקלל. מגיע לעונש הזה. אז הוא השליח. אם הוא לא היה מקלל, מישהו אחר היה מקלל. חסרים מקללים על בני כדור הארץ. אבל אז אני לא מבין, אז אם הוא קילל, והשם השם רוצה שדוד יתקלל, זה עונש, נכון? ארבעתיים, על חטא בת שבע. איבד את התינוק, מעשה תמר, רצח אמנון, מרד אבשלום. ארבע עונשים, ארבעתיים, ארבע פעמים. אז הוא יודע מה יהיה לו עונש. לכן הוא לא לוקח את זה ללב. אז אם כן אבשלום הוא חמוד, שימי בן גרא הוא חמוד, הוא עושה רצון השם. לא! הוא עושה עבירה גדולה. על זה נאמר שהקדוש ברוך הוא מגלגל זכות על ידי זכאי וחובה על ידי חייב. אם משה רבינו לא נותן תורה, הוא היה מוצא מישהו אחר, אומרים חז"ל. אם אסתר לא הייתה מצילה אותנו, היה מוצא אסתר אחרת. אם החשמונאים או חשמונאים אחרים. אבל מגלגלים זכות על ידי זכאי. ואם נבוכדנצר לא היה מחריב בית המקדש, היה מוצא מישהו אחר, ואם לא היה מוצא, אל תדאג, אל תדאג. היה מוצא. זה נקרא מגלגלים זכות על ידי זכאי וחובה על ידי חייו. ומה המצרים אשמים שטבעו בים? הרי הקדוש ברוך הוא אמר שנהיה עבדים. אבל כל מצרי ומצרי הוא לא עשה את זה כדי כמצווה, הוא עשה כי הוא רשע. ואם המצרים היו צדיקים, הקדוש ברוך הוא ימצא מצרים אחרים. לכן דוד אמר, אם הוא מקלל אותי, מגיע לי. אבל הוא עשה עבירה, עשה עבירה, הקדוש ברוך הוא יטפל בו. אני לא נכנס לזה. ודוד ספג הרבה מאוד עלבונות. הוא אף פעם לא ענה. אף פעם. לא רק זה, אלא אנשים שעשו לו צרות. אני בחלותם, כשהם יכולים, לבושי שק. הנה הייתי בצום נפשי. אלה שעשו צרות לדוד, כשהם היו חולים, דוד היה שם עליהם ולא בשק עליהם. ספג, עלבונות, אף פעם לא ענה. אז הוא חנון. הוא חנון. הוא המלך הכי גדול של עם ישראל בכל ההיסטוריה. הוא לא ענה על העלבונות. אמרתי קודם שאין מה לעשות, שאי אפשר להאשים את אותם, כי זה מה שאלוהים, אי אפשר להאשים אותם, כי זה מה שאלוהים אמר. לא, אמרתי שאפשר להאשים אותם. שאלתי, ועניתי שכן. מגלגלים חובה על ידי חייו. בסדר, הפוך. שאלתי, אם השם גזר שיחרב בית המקדש, אז למה אתה מאשים את נבוכדנצר? כי נבוכדנצר רצה להחריב, הוא היה רשע מרושע. ואם הוא לא היה מחריב, היה מוצא מישהו אחר. אותו דבר המצרים, אותו דבר הכל. לכן, ודאי. אבל אני, שספגתי את העלבון, או את האבנים שהוא זרק, אני יודע שזה מהקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא כבר יעניש אותו. אני לא נכנס לזה. כנראה מגיע לי, כן. למה בצבא של הבן שלו? למה בצבא? בצבא של דוד השלמה, כן אומר להרוג את שמי בן גרא. כי דוד, אגב, לפני שאני אענה על זה, דוד אמר לו להרוג את שמי בן גרא. ואז בסוף אתם יודעים מי נולד משימי בן גרא? ויהי בימי אחשוורוש, מרדכי בן שימי. לא ישר, אבל שימי, שהציל את עם ישראל. בזכות שהוא לא הוציא להורג את שימי, נולד מרדכי. עכשיו, למה השם אמר, למה דוד אמר לשלמה המלך להרוג את שימי בן גרא ואת יואב בן צרויה? הוא אמר לו, תראה, אם הם בשקט, הם בשקט. אם הם לא בשקט, חסל אותם. אחרת הם יחסו אותך. אז למה הוא לא חיסל אותם? כי דוד היה צריך אותם. דוד היה לוחם נגד אויבים.
חמורים מאוד. ולכן היה לו, היה לו בצבא שלו אנשים מאוד מאוד קשים, אבל היה צריך אותם. איך קוראים לזה? שוגון. יודעים מה זה שוגון? לוחם קשה. כך הם היו. הוא היה לוחם קשה, זה וזה, גיבורי דוד. היה צריך אותם. אתה השלום, אם הם יושבים בשקט טוב, לא, תחסה. השתתפו במרד אדוני הבן חגית. שלמה המלך הביא אותו לסנהדרין, נידונו למוות. המצאתי משל כדי להסביר את זה. יש עיירה במערב הפרוע, ששם כל הזמן יורים אקדוחנים אחד על השני, נכנסים בסלון, כל ערב תגרה יורים, הורגים אנשים. בסוף הממשלה הפדרלית אומרת, אי אפשר כבר להמשיך דבר כזה, צריך לטפל בנושא. הלכו לפרופסור מנהל האוניברסיטה, מחלקה למשפטים, תביא לי את הסטודנט הכי מוכשר שלך. בסטודנט אתה תהיה שריף. שריף, הוא מוכשר מאוד. מגיע שריף החדש לסלון עם הרימה של ספרי משפט, אחד יורה על השני, אומר, אתה עצור על פי סעיף 435. כן, שולף אקדח, יורה על הסטודנט, נגמרה הקריירה שלו. רואים במשטר, בממשלה הפדרלית, ככה זה לא ילך. הולכים לבית הסוהר הכי קשוח של ניו יורק, סינג סינג, אומרים, תביא לי את הפושע הכי גדול שלך. והפושע הגדול, כן, אתה שריף, אין בעיה. נכנס לסלון, מישהו יורה, אומר לו, אתה מפסיק. אני מפסיק. יש לו שני אקדחים פה, שני אקדחים במגפיים, שני אקדחים בכובע, ופה סכין שאפשר לשלוף. אין אצל חוכמות. כל מי שעושה צרות, יורה. זה הכל. הוא יודע מה זה לראות. הוא ישב בבית הסוהר על 14 רצח. והנה, השקט חוזרת לעיר. שקט בסלון. הוא מסתובב מהאקדחים, כל מי שעושה אפצ'י, יורה מפה, יורה אחורה, זורק באוויר, אי אפשר. מצליח את עיניכם, אה? אתם רואים יותר מדי סרטים כאלה, תרשום אותם. בקיצור, שקט בעיר, העיר משגשגת, בונים בתים, רחובות, אנשים באים מכל מקום, והוא ממשיך ללכת עם הסוס שלו עם אקדחים. טוב, ככה זה לא הולך, מה זה בסוס אקדחים. המשטר הפדרלי לוקח סטודנט עם הרבה ספרים, שולח, אתה שריף. הוא קורא לשריף הישן, אומר, תראה, מעכשיו אני שריף. מעכשיו אתה שריף. כן, מעכשיו אני שריף. הנה פנקס דוחות חניה. זורק אותו לרצפה. תראה, זרקת אותי על הרצפה, אני סולח לך. כמה בא? שאתה עושה הדבר הכי קטן, בלתי חוקי, אני מכניס אותך בית הסוהר. ונראה אותך. אז לכן זה מה שעשה שלמה המלך. מזמן דוד זה משהו אחר. מזמן שלמה המלך זה השתנה. אם הם יושבים בשקט לא עושה להם כלום. ואז שלמה היה באמת צעיר. לפי שיטה אחת היה בן 20, לפי שיטה שנייה היה בן 14. בן 20, אברך משי, בן 14, חטיבת ביניים. אבל הוא ידע מה לעשות. אמר לו, דוד, אתה איש חכם, אתה תדע מה לעשות. לפי המצב. אבל נעזוב. זה הנהגת המדינה, הנהגת המדינה צריך לדעת איך עושים את זה. לכן, איך אדם לוקח כוח נפשי, לא להדיב בחזרה. א', לא להתלכלך. למה להתלכלך? ב', בפנים.
כנראה זה מגיע לי. עשיתי איזה משהו לא טוב, סופג עלבונות. יש צדיקים גדולים, כמו הבעל שם טוב, היו מעליבים אותו כל הזמן. היה אומר, תראה, הרב הזה הוא מעליב אותי כל הזמן, לך תספר לו מה עשיתי היום, אני יודע שזה, הוא יתנגן לזה ויעליב אותי. חיפש עלבונות. אבל שם טוב אמר לתלמידים שלו, אדם עושה עבירות, מגיע לו עונשים. זה לא נעים עונשים. מחלות, בית סוהר, מכות מגויים. היסורים הכי טובים זה עלבונות. קטן וקומפקטי. לא מפריע לך ללמוד, לא מפריע לתפילה, לא פוגע בבריאות. אנא להתפלל כל בוקר שיהיו לכם עלבונות. אל תתחילו להתפלל, זה בא לבד בלי להתפלל. זה עונשים מעולים, עלבונות. האדם מגיע לו עונשים. האדם הוא צדיק, הוא מגיע לו עונשים. לכן היה אומר שאדם יתפלל שיעליב אותו. אבל כמובן כל זה מידת חסידות. האדם לא חייב. דברים היו. יש רב אחד בבני ברק, הרב שטיינמן. איזה עלבונות כתבו עליו. נקום לזה פשקבילי. שטיינמן שווה סטן מין. הבנתם? שטיינמן סטן. הוא אמר, יודעים מי כתב את זה? כן? הנה כסף, תנו לו. למה? אני עושה עבירות, מגיע לי עונשים, אבל אין לי כוח, אני זקן, אני לא יכול לסבול מחלות וצרות, והוא מסדר לי עלבונות שמחפרים על עבונות. תנו לו כסף. מבינים מה זה אדם גדול? פעם היה באמריקה, בא לתת שיעור עם מישהו, נפל עליו בלבונות עד שהוציאו אותו, העליב אותו. אמר, אני מודה לך מאוד שהעלבת אותי. כי באתי לפה, היו הרבה אנשים, אז זה ניפח לי את הגאווה. בזכותך זה הורג לי פה. תודה רבה. אבל זה מידת חסידות. כל זה. זה לא נקמה, כי זה ספונטני. נקמה זה אחרי חודש. העלבת אותי לפני חודש, עכשיו אני מעליב אותך. זה נקמה. אבל אם אני על המקום מגיב, זה לא נקרא נקמה. נקמה זה מנה שאוכלים אותה קר. מתכננים. זה ספונטני. זה נקרא בתורה יחם לבבו. גם במשטרה מבדילים בזה. ערבי, לא יודע מה, זרק עליך אבנים, אתה על המקום זרקת בחזרה, מתייחסים לזה בסלחנות. אבל אם ערבי זרק אבנים, אחרי חודש זורק אבנים, אתה תשפט. זה נקרא נקמה. אבל לא צריך להקים בערבי, בשביל זה יש סבא, יש משטרה, לא מינו עוד שלך. אבל זה ספונטני, מתייחסים לזה ביותר הבנה. לא אמרתי שמותר, פחות חמור. זה לא נקרא נקמה. על המקום, הוא מרביץ, אני מרביץ. הוא מעליב, אני מעליב. זה דין, מותר לי. לילדים קטנים לפעמים, מעליבים אותם. מה שאמרת, הוא לא עונה, הוא לא מעיז, אין לו אופי. אז הוא אוכל את עצמו, אוכל את עצמו. לא נכון. זה לא בריא. אם לא אכפת לך, לא אכפת לך, ילד בן חמש,
האח שלו בן שנתיים מוציא לו לשון. אבל אם הילד זוכר אל הלב, תחזיר. נותנים לי מכות, תחזיר מכות. יותר חזק ממני, תלמד הגנה עצמית, תחזיר אותו. אחרי זה הוא מרגיש בפנים שהוא סמרטוט. זה הורס לו את האישיות. פעם היה בישיבה תלמיד אחד, עלה מאנגליה, קטן, חנון כזה. מדבר ואיזה. יום אחד היה בשער שכם, התנפלו אליו שלושה ערבים. לא ידעו שיש לו חגורה שחורה, חיסל את כל השלושה. למחרת בבוקר אמרתי לו, שמעתי שהערבים עשו לך. אני עשיתי להם. יפה מאוד. אני ממליץ כל אחד הגנה עצמית. אני ממליץ לבנות ללמוד הגנה עצמית. אנשים מתעללים בבנות, אונסים, נוגעים, אחד ינסה, תשבור לו רגל אחת, יד אחת, הוא לא יעשה יותר. נשבור ל-50 אלף חבר'ה, אחרים ישבו בשקט. זה לא לבוא. צריך שיהיה במכינה הגנה עצמית? מה? צריך שיהיה במכינה הגנה עצמית? האם מה? צריך שיהיה במכינה הגנה עצמית. אני אמרתי שצריך. זה דבר טוב. זה איפה שאנחנו נמצאים כזה. פעם היה יהודי אחד, איפה שאני גר, שהיה מומחה בהגנה עצמית, הוא אמר, אני מתנדב להעביר לישיבה הגנה עצמית. אמנם זה היה לפני 30 שנה, יכול להיות שעכשיו הוא כבר משומש במצב פחות טוב. אפשר לבקש ממנו, בהתנדבות. ודאי. ולא לחשוב שאם מי שלא מגנה עצמית, זה עושה אותו אלים. זה לא נכון. אדרבה, הוא לומד לשלוט. אני בעד. הרב מקייטן יטלפן אליו, ונראה. כמובן. הוא רוסי, יבודי, כי ברוסיה או הגנה, או להיות מגן על עצמו, או לא להיות. אין שם חוכמות. פעם היה פה מאבטח. הוא אומר, אני הייתי ברוסיה קצין. הוא אומר, צה"ל, עדינים, עדינים. הוא אומר, רווה, זה בשביל רחוק. בשביל קרוב, אני מנתק ראש מגוף. פעם הרב גרינוולד הלך ברחוב עם מלווה, התנפלו אליו ארבע ערבים עם ברזלים, במכה אחת מרח כל ארבע על הקיר. שיהיה לנו רמטכ"ל מרוסיה וג'יניאר. טוב, בקיצור, וזה בסדר גמור, הגנה עצמית, אין בעיה. אסור לך להתנפל על הערבים לעשות צרות. אבל מי שעושה לך צרות ואתה מגן, יפה מאוד. יש פה אלי בן... אלי בן יוסף, יודעים מי זה? בן 50. יש לו חנות ברחוב הזה. התנפלו עליו הערבים, שלף אקדח, ירה עליהם, עשו לו חגיגה במשטרה, טקס, והזמינו אותי, ביטול תורה. אמרו, כל הכבוד. הוא היה בצבא האיראני. כנראה גם שם זה לא כזה איזה גן שעשועים. לא, לא, למה לא ללמוד? הגנה עצמית. בנים, בנות, בסדר. פעם שהייתי בחוץ לארץ, היו הרבה אירועים אנטישמיים. אז בתנועת הנוער החליטו, כל החניכים, כל המדריכים, צריכים ללמוד הגנה עצמית. חיפשתי מה מכל האומנויות של הגנה העצמית הכי עדינה. ג'ודו. אמרתי, ילמדו ג'ודו. גם אני למדתי ג'ודו. חגורה לבנה. למדתי ג'ודו. גם הבנות למדו ג'ודו בסניף, בני עקיבא. כמובן, היה ג'ודו לבנים, ג'ודו לבנות. אבל לא ג'ודו. לפעמים הבנים בסניף בלבלו במוח לבנות. משך לו את הצמה. פח, טח, טח, זה גמר על הרצפה. אוי, איך נהניתי. איך נהניתי מזה. הפסיקו להציג לבנות.
ידעו ג'ודו, יפה מאוד. הקיצור, זה לא טוב זיף מעורב, אבל זה מה שהיה. לא היה זיף. הקיצור, אפשר, למה דיברנו על הגנה עצמית? אני לא זוכר. מותר להתגונן, זה בסדר. הבחור שיגל זה. הבחור. בסדר גמור. בסדר גמור. אין בעיה. אפשר. אם אתה רוצה הרב מקייטן, אתה רוצה, נדבר איתו. אולי זה ימצא חן בעיניו. הוא עכשיו פנסיונר, אז יש לו זמן פנוי. אז הוא היה מהנדס של שערי צדק. מהנדס לא יודע מה, מהנדס! של התחזוקה, לא יודע, מהנדס. אינג'יניאר. טוב, בקיצור, מותר. אבל הסברנו מה זה הנעלבים ונמולבים. זה מידת חסידות. אדם לא חייב. ולא לשמור בלב. זה לא, זה אסור. לשמור. זה גם לא בריא לבן אדם. אין אפשר להוריד את המעמסות מעל זה. זה אמרנו קודם. לדעת מה שאמר דוד, השם אמר לו כלל. קיבלת העלבון, מגיע לך. תיקפר על הבנות, וזאת. כי מחלות ומכות זה יותר בעיה. אז בואו, אני לא חייב. אבל שם טוב אמר, תתפלל שיעליב אותך. יוצא בזאת. מלמד ענווה, וכן הלאה. תגיד לחבר שלך במכינה, תעליב אותי. תגיד לו, אידיוט. יותר. זה לא... תכנס בחזק. תכנס בחזק, זה לא מחפר על הבנות. לא, אידיוט. אתה לא אומר באמת. תעליב באמת, באמת. אני לא מסוגל. בסדר, אני אסולח. כן. למרות שאם מעליבים בן אדם והוא שותק וכל מה שהוא מבקש שיקבל כל מה שהוא מבקש מהקדוש ברוך הוא יקבל. אני לא יודע, לא כתוב בפירוש. אנחנו היהודים העליבו אותנו הרבה בגלות, ואיך העליבו אותנו? נכון, זאת לא קיבלנו כל מה שרצינו. שאנו רצינו שואה, וקיבלנו שואה, וספגנו עלבונות. זה מה שבטוח, זה מחבר על עבונות. כל הייסורים מחברים על עבונות. אפילו יחזיס ידו לכיס להוציא 3 שקלים, הוציא רק 2 שקלים. אוף, גם זה מחבר על עבונות. זה נכון. אבל אדם לא צריך למרוד. כמובן, אם הוא חולה צריך ללכת לרופא, ברור. אבל יש לו צרות, זה מחבר על הבנות. וזול. כי בגן עדן, בגיהינום, התשלום הרבה יותר חזק. פה התשלום הוא בזול. זה במבצע. לכן אם יש לך צרות בעולם הזה, זה חוסך לך הרבה צרות בעולם הבא. מי כתב את זה? האדמו"ר רבי אהרון הרטה. בספרו השגחה פרטית, הוא כתב את זה בשואה. בשואה הוא כתב את זה. צרות בעולם הזה הרבה יותר זול מהבעולם הבא. במבצע. אם אדם לא מצליח למחוק, קשה לו למחוק. עדיף לו שהוא יחזיר, או שזה לא יעזור שהוא יחזיר, זה רק יגביר את ה... אמרנו בהתחלה. מותר לו להחזיר. עלבונות. תגיד את כל הטינאו שזה יכול להגיע לצלות. לא, אהבת אותי, מעליב אותך, מרגיש טוב. אין בעיה, מותר. זה אמרנו בהתחלה, הדבר הראשון. באותה רמה אפשר להחזיר? ודאי, לא שהוא אומר לך, אתה אידיוט, אומר, ואתה רוצח מדובל נואף. זה הרי... לא נגזיר.
או מישהו עזר לך מכה, לוקח אקדח, יורה בו לבית לב. לא, הוא אמר מותר להזיר. לא תמיד אני. לא להגזיר. דחף אותך, דחפת אותי, לוקח כיסא, שובר לו הרבה. רגע, רגע. איך אומרים? מידה כנגד מידה. לא להגזיר. דוד קראו לו כל חייו רוצח, נואף, ממזר, מואבי, נמרצת. חמישה דברים, שכחתי אחד. כל החיים הוא לא ענף. ממזר, מואבי, רוצח, נואף. זה הכל. רק זה. הוא לא ענף. יש עוד סיפור עם דוד שמפיבושת, שהוא היה מלבין אותו ו... כן, והיא אומר, מפיבושת, מפיבושת, היה גרם לו גושת, הוא לא ענף. הוא לא ענף. והוא היה גיבור שבגיבורים. זה לא קל. אם יש זוג חברים שאחד כל הזמן מעליב את השני והשני שותק, ומתוך כוונה טובה, האם כדאי שהוא יעמיד אותו במקום ולא יספוג עלבון כדי שיבואו ל... אם הם חברים טובים, הוא צריך לדבר אל ליבו, בניי, זה האידאל. אמר לו, תראה, אתה מדבר בצורה כזאת שאני רגיש, לא להאשים את השני, תמיד להאשים את עצמו. אני רגיש לדברים האלה, אז אם אתה יכול לעשות לי טובה, כי אני כזה מגיע, אז אני אודה לך מאוד. או, סליחה, לא יודעת. ולחזיר לו כדי שיפסיק? לא כדי נעלב כדי שיפסיק? אבל זה שוב, יש שלוש אפשרויות. או להחזיר, או להחזיר בחוכמה, או לספוג. הכי טוב, כמובן, זה להפסיק את התופעה. אז צריך לא להאשים אותו. תגיד, מה אתה לוקח את הכל ללב, ואי, לא, אני מראש, תראה, אני לוקח בלב. זה ככה אני, אז אם אתה יכול, זה, אני יודע לחמות. בסדר? ומותר להחזיר הרבה יותר חזק. לא, זה השאלה שהוא שאל. לא, כדי שהוא יפסיק. שיהיה שהוא יבין. הוא לא יכול לומר לך, אידיוט, ואתה אומר לו, אתה נואף, רוצח ונאצי. לא, לא רוצה. מידה כנגד מידה. אני כאן אותו, להעמיד אותו במקום כזה. מידה כנגד מידה. לא להגזים. איפה עובר הגבול בין איזה ירידות, מצחוקים בין חברים אחד על השני? זה תלוי אם הוא נעלב או לא נעלב. אנשים, חברים, לא נעלבים, אז אין בעיה. אבל זה תלוי אם הוא נעלב או לא. לא נעלם, אבל מה הבעיה? סתם מדברים, בין חברים. האם זה אותו דבר שאמרת בין חבר לחבר, האם זה כאילו בין גבר לאשתו? אם כאילו... אותו דבר, אם אשתך נעלבת, אז אסור. אם היא לא נעלבת, אז מה? זה גם כאילו, אם נעלבתי ממנה, אז להחזיר לה באותה מידה, כאילו, זה לא נעלב. יש לאשתו ודאי שצריך לעשות שלום. שם זה לא שייך. צריך לא צריך להחזיר את בנות, אלא צריך לעשות מה שנקרא שיחה יומית. כל ערב, לפני שהולכים לישון, יושבים יחד 20 דקות ומנתחים את האירועים של היום. מתחילים באירועים טובים, אמרת לי ככה, ככה, תודה רבה, תודה רבה. אחר כך אירועים, כמה אירועים לא טובים, ומה היה צריך לעשות? וגומרים באירועים טובים. לא באותו רגע, באותו רגע אי אפשר. כתוב, לא תרצה אדם בשעת כעסו וכו'.
הוא לא, אוזנו לא קרויה לשמוע. די, יש לי אשתו את זה. לעשות שלום. ירידות או לא, זה תלוי מה. אחד אומר, אחד מתקן את האוטו. תגיד, אתה מטומטם, אתה לא מבין, צריך לשים את זה פה. חבר. אתה עובר ברחוב, אדם שאתה לא מכיר, תגיד אותו. תגיד, אתה מטומטם? רגע, מי אתה? מה אתה? אני מכיר אותך? הכל תלוי. איך אנשים מדברים? בקשר בין אנשים. זה פשוט, נעלם או לא נעלם? סיימנו עליו. גם הרב קוק היו מעליבים אותו כל הזמן, אף פעם לא היה עונה. פעם היה אדם שהיה כל הזמן מעליב אותו, מדפיס, מדפיס בשקבילים נגדו. האדם הזה נעשה חולה. היה צריך לנסוע לחוץ לארץ. הוא יעשה רישור מהנציב, ולא קיבל מהבריטים. אמרו לו, אמר לו רב אריה לוין, אמרו לו, אתה יכול לקבל אישור רק אם הרב קוק ייתן לך המלצה. הרב קוק ייתן לו המלצה, והוא מדביק על הקירות. אמר רב אריה לוין, בוא איתי, בוא איתי. אני אעזור, הרב כן. יש פה יהודי שצריך המלצה. בבקשה, כותב, כותב, מה השם? הרב קוק ידע. היהודי הזה רעד מפחד. אמר השם, רשם את השם, כתב, בשמחה. יום אחד בא יהודי אל הרב קוק ואמר, יש לי בדפוס, אני מדפיס מחשבים נגד הרב. אני חוטא, אני מפסיק. החלטתי לעשות שובה. לא, תמשיך. אם אתה לא תדפיס, מישהו אחר ידפיס. ואתה עשית תשובה, אני מעדיף שיהיה, שאתה יהיה לך פרנסה. טוב, זה לא... זה לא המדרגה שלנו. אדם שומע ביזיון שאתה מתמחה. אדם שומע? ביזיון שאתה מתמחה. כן. חייב למחות. אתה חייב למחות. אבל כמו כל דין מחאה, צריך למחות בצורה שזה מועיל, לא בצורה שזה לא מועיל. אחרי זה למה אתה מעליב תלמיד חכם הזה? אני מעליב, לא אמרתי עשירית ממה שאני יודע. עכשיו אני אגיד את הכל. אז מה עזר? אתה עוד יותר שופך שמן המדורה. זה דין תוכחה, דין תוכחה זה מקצוע. צריך לדעת להוכיח. טוב, שיהיה לכם נעים.